רבנים יקרים, שלום וברכה. שמי יהודה ואני מוביל יחידת החוסן של המלבח שתחת מדור נפגעים ברבנות הצבאית. אלו ימי לחימה מורכבים מבחינה פיזית וכמובן רגשית ומנטלית. לפניכם מספר דגשים וכלים להתמודדות שלכם בעת הזו. לצד המשימה המקצועית שלכם כרבנים וכמפקדים, הנכם אחראים למצבם ולחוסנם של אנשיכם. אולם ברצוני להדגיש שהטיפול בחייליכם מתחיל קודם כל בקשב שלכם לעצמכם. כמו שתחנת דלק, המזינה מכוניות רבות העוברות בה, זקוקה בעצמה להזנה, כך גם אתם, כמשאב חוסן עבור החיילים שלכם, צריכים להתחיל קודם כל בדאגה לעצמכם. חשוב להדגיש כי ברור שכל מי שהגיע למעמד בו אתם נמצאים כמפקדים וכמובילים, יש בו כישרון, תעצומות נפש וחוסן אדיר הנובע מהאמונה ומהערכים עליהם גדלתם. יש לנו עבורכם צידה לדרך ברורה ופשוטה. כיצד תטפלו בעצמכם ובדרך זו גם הפקודים שלכם. ניתן לזכור שיטה זו בקיצור הפשוט ABC. A, awareness, מודעות לעצמכם, למה שעובר עליכם פיזית ונפשית. B, balance, איזון, בהיותכם מודעים לעצמכם, בדקו עד כמה אתם שומרים על איזון בין גודל המשימה, החשיבות של הביצוע שלה, ולבין ההבנה שכוחותיכם מוגבלים. אף אחד לא יכול לתפקד כמה יממות ברציפות, ללא שעות שינה וללא אכילה. C, connection, כאן אנו מגיעים לתקשורת. בדגש על תקשורת בין אישית. הלכידות החברתית הכרחית למתן תמיכה, ולא פחות חשוב מכך, לקבלת תמיכה. כמו שנקודות אלו, A, B ו-C, מודעות, איזון ותקשורת, חשובות עבורכם, כך הן חשובות גם עבור העזרה שלכם לחיילים שלכם. עזרו להם בכך שתעוררו את המודעות למצב ולצרכים שלהם. עזרו להם לשמור על איזון והכרה במגבלותיהם, והקפידו לעודדם לתקשורת בין אישית ולחשיבות הרבה שלה. בנוסף למודל A, B ו-C, מצורף סרטון שמסביר כיצד יש להתמודד עם אירוע דחק המאופיין בעיקר בחוסר תפקוד, באמצעות מודל היעלום. כלי זה יסייע לכם לתת מענה נפשי ראשוני בהיותכם בשטח. לסיום, זכרו כי בבסיס כל נושא משאבי החוסן וההתמודדות נמצאת האמונה, כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. במידה ואתם חשים צורך לקבל סיוע מקצועי, ניתן לפנות למוקד יהודי לצורך זה במספר כוכבית 6690 שלוחה 3. הצליחו במשימתכם ושובו לשלום לחיק משפחותיכם.